נחת בדשא, נחת בדשא? נחת יפה מאוד. על שני הרגליים. מותר לבוא? לא, ביי, חן, בואי לפה. ביי, חן. אני לא רואה כלום. שאלתי אותו, מותר לבוא? יאללה, צלמי, ידע. לא רמה. אני מצלמת בווידאו, צלמי אקסטיל סדר. הנה, לא רק מה שאני מצלמת. תורידי את המשקפי שמש, נמי, תורידי את המשקפי שמש שלך. בוא נצטרך ביחד שוב. תורידי את המשקפי שמש. הדיה, בוא נצטרך לא, המרום עשה לו שלום. מרום, תראי איפה אמא, מרום. הנה אמא, תראי. תראי איפה אמא. תרימי רגליים. הוא תמיד נוחת ככה, רק תמיד נוחת על הרגליים. הוא תמיד נוחת על הרגליים. לא רק כלום. כיף, לא נורמלי, איזה כיף. מה חיכיתי 10 שנים, אני לא מבינה.